אתם יודעים, היה פעם קומיקאי בשם פבלו פרנסיסקו, מי מכיר? הסיבה שהדושבג הזה מכיר אותו. והדושבג הזה מכיר אותו. היה לו קטע אגדי, ובו הוא עושה חיקוי של הבן אדם שעושה את הטריילרים לסרטים בקולנוע. וזה הלך ככה, ואיך אני אסביר למה אני גונב קטע שלם של סטנדאפיסט? היה עושה כאילו טריילר אפקטיבי כזה של... In the city, he must fight to survive. He sold tortillas on the corner, and the man wanted him. I don't know these guys, but I want him in his tortillas. He had one chance, and his chance was to fight back. Arnold Schwarzenegger, you got to get out of here. They're trying to kill you. You got to get out. Get down. Now. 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 אני משתמש בבאס הזה היום, כשאני מורה לילדים קטנים, והם חושבים שאני מנסה לבדר אותם. אבל מה שהם לא יודעים זה שאני מקריא להם סיפור ילדים ומזריק את הבאס הזה כדי שהמונוטוניות תנטרל אותם ותרדים אותם. אני מקריא להם משהו בסגנון כזה, אליעזר והגזר. אצה, אצה, סבתא! אלי שלווה. אל סבא אליעזר. אליעזר. משוך ימינה. משוך שמאלה. לא יסוס הגזר. ואז הילדים שלי. פאקים מנוסלים, אחרי 3 שניות. אני ממשיך לקרוא בספר החולה נפש הזה של קיפניס. שעושה אקספוזיציה לדמויות של אצה רצה אל שבע ואז אביגן המצומצמת הזאת הגיע הבה בקל, הבה הגיע לעזור עם הגל הבה חבר'ה, או זה גיים צ'יינג'ר, הבה הגיע אין לו מגודרים, אבל הוא יעזור הבה הגיע, וואו אז מיהו הגיע לעזור להבה אז עכבר אפור השכם הגיע לעזור לה למיהו היית רוצה להגיע איך? לקיק אז כמה שאת צודקת. ואת מבינה, אני מוצא את זה מוזר. כי הבא מגיע לעזור לאביגל. ומיהו מגיע לעזור לאבא. ואחר פור השכם מגיע לעזור למי? מי זה הקיק? מי זה פאקינג הקיק? מי? זה פאקינג! לקי! קיפניס הבן של... באינטרוול של עמוד! נצפה מאיתנו פוף! נשלח לה ימיהו! לקיק! מכל השמות אני לא מדבר על המוזרות הפונטית של השם לקיק! אני מדבר על מי זה לקיק! זה מה סופר. עורך, לתרגם, מול, בית סרוץ, 150,000 עותקים של קלאסיקה ישראלית שמועתקת מהגדה האורבנית סלאבית? קיפ לי את הבן של... איזה פאקינג, מה המשחק החולה שלך? קיפ לי? אם זה בכלל השם האמיתי שלך?